אם אני אשרוק, זה אמור לזוז. וואו. אוקיי. עכשיו לוחצים פה איפשהו. לנתק את הבטריות. זה קל להגיד, אדוני. רגע. אני מאותגר. אני אסגור את זה. חשבתי לחצי על הכפתור. תנתק את הבטריות, בחייאת רבה. הנה, יפה, לינור. יש לי אצל ברז ב... ידי כסף. אוקיי, זה רובוט. זהו הרובוט ששורקים לו. זה רובוט חתיך. עכשיו יש לו גם מאוורר. בחורות שורקות לו ברחוב, הוא מתחיל לסובב את ה... יש לו גם מאוורר אייל, וזה נועד כדי שהוא יכבה נרות, נכון? בדיוק. אוקיי, והרובוט הזה זכה? מקום ראשון. יחד עם זה. יחד עם הרובוט הזה, רגע, עם זה. אנחנו נציג גם את אולג ואת הרובוט שלו. אחד. הרובוט הזה זכה במקום הראשון בתחרות? רובונר 2006. רובונר 2006. אוקיי, למה אני צריכה שהרובוט יכבה נר? כי אם נגיד יש שריפה בבית, ואתם צריכים, ולמכבש לוקח זמן עד שהוא מגיע. עכשיו, זה מתחיל לפעול כשיש אזעקה, אוקיי? אוקיי. או שריקה לחילופין. כן, בדיוק. עכשיו, הוא מסתובב בבית. הוא יודע... אין לזה קצת אחרת. מה הוא עושה? הוא עם הספוג? הוא מטפיח ככה על האש? כן, הוא מכסה את הלהבה בעזרת ספוג, ויש לו פה חיישן נוסף, חיישן אני חושבת שגילינו את המאפר הרובוטי הראשון, אם הוא מטפיח ככה, הוא יכול לבוא לעשות במהלך הפרסומות פודרה. זאת הייתה תחרות, שזאת המשימה שקיבלתם. תמציאו או תפתחו רובוט שיוכל להסתובב בדירה, למצוא את האש ולעזור בכיבויה או לפחות בהשתתפות. כן, רובוט אוטונומי. רובוט? אוטונומי. אוטונומי. הנה אנחנו רואים את הרובוט שלך בתחרות. כן. כאן זה המודל של הדירה, עכשיו הוא עובד לבד, זה לא שאתה מכוון אותו. כן, הוא עובד לבד לגמרי, והוא התמצא בזירה בעזרת החיישנים. עכשיו שמו לו נר באיזה מקום, נכון? שמו לו נר באחד החדרים. לדמות את האש. הנה הנר, הוא מוצא את הנר, שוב זה לבד עם החיישנים שלו. כן. עכשיו הוא מבצע סריקה בוא של נראה מה הוא הנר. עושה. רובוט מעט רומנטי יש לומר, הוא רואה נרות וכאלה. וואו, הוא מתקרב לבד. איך הוא קיבע? זה הרובוט שמחבא עם המאוורר. זה הרובוט שזכה במקום השלישי. יש לנו שני רובוטים במגמה. רובוט אחד זכה במקום איזה רובוט השלישי. מצטיין יותר ואיזה רובוט מצטיין לפי כמה זמן הוא מצא את הנר? בדיוק. לפי זמנים ולפי. שני הרובוטים האלה חלקו את המקום הראשון מכיוון שההפרש ביניהם היה... ממש 0.2 השנייה, משהו כזה. זה שלך, נכון? כן, זה הרובוט הזה. כן. אני הולכת לשאול שאלה קצת איומה. לא, לינוי, תחשבי עוד פעם. טוב, תשאלי. אתם ככה חנונים, אפשר לומר. זאת אומרת, השקעתם בזה המון שעות. אבל זה כיף. השקענו בזה המון שעות, אבל זה בסוף משתלם. נכון. זה מאוד מספק. אין ספק שזה ישתלם, במיוחד אחרי שתסיימו את התיכון ותעשו מזה מיליונים. אבל נכון עכשיו, כמה זמן אתם משקיעים בפיתוחים ובבניות של רובוטים? זה זמן מאוד בתחילת השנה בעיקרון. בנינו אותו, ולאט לאט עכשיו תחשבי עוד פעם אם הם חנונים, זה על חשבון הלימודים. הם חנונים? כן. גם אם זה על חשבון הלימודים? כן. במקום מה עשה יהושע למרגלים? אני לא אומרת חנונים במובן הרע של הביטוי, אני אומרת במובן הטוב, וזה מסוג החנונים שאתה יודע, שאחרי זה גם יעשו הון עתק, וכולנו נתחנף אליהם ונבקש מהם להגיע לאולפן שלנו, אבל אז כבר הם יהיו אחרי השלב שבו הם נגיד דברו עם הדובר שלי וכל זה. בדיוק. יש עוד שלב, כאילו, של תחרות בינלאומית? ארצות הברית. אתם נוסעים? כן, אנחנו נייצג את המדינה בתחרות בארצות הברית. נוסעים לאמריקה. למה אתה חושב שחנונים זה רע? מי הציק לך בילדותך עם הכינוי הזה? שאני אתחיל, שנפתח עכשיו? 100%. תשמעו, תודה רבה, זה מקסים. אני נחמד ש... זהו, טוב. רגע. סיום ככה. הוא לא יפול. אחר כך, קובי, אתה לא חנון, אתה בחורה היסטרית. ישדרו את הקטע הזה בכל מיני תוכניות בוקר בעולם. תראו מה קרה בתוכנית בוקר בישראל. האיש עבד 7 שנים על הרובוט. הנה המשחק, תראו את הראש של המשחק. תודה רבה. הנה הראש של המשחק. הנה הראש של המשחק.